באזור מתחדש בלב תל אביב, מרחק דקות הליכה ממרכז הסיטי של העיר ללא הפסקה, נבנה והולך פרויקט תל אביבי, המתאפיין בדירות שהן מופת של איכות, נוחות ותכנון. החל במיקום, בלב האזור הירוק והמתפתח ביותר בעיר, וכלה בסטנדרט הבנייה הגבוה, תל אביבי הוא פרויקט חסר תקדים, המציע לדייריו שורה ארוכה של יתרונות ההופכים אותו אידיאלי למגורים ולהשקעה. לגור בתל אביבי זה להיות קרוב למרכזי העסקים, הבילוי והתרבות ולצירי התנועה הראשיים, נתיבי איילון וכביש מספר 4. ועם זאת, ליהנות מאוויר צח ומריאות ירוקות. ולכך בדיוק אנחנו מתכוונים כשאנחנו מגדירים את מיקומו של תל אביבי כנדיר, שלא לומר חד פעמי. לגור בתל אביבי זה לגדל את המשפחה באווירה פסטורלית שקטה ובטוחה, בסביבה עירונית המצויה בעיצומה של מתיחת פנים. לגור בתל אביבי זה לחיות בבית חם ומפנק, אל מול פארק גדול, ירוק ומטופח. בפרויקט 3 בניינים בני 8 קומות, המתאפיינים בעיצוב ארכיטקטוני מרשים וחדשני. בכניסה לכל בניין לובי מפואר, ובו 2 מעליות מהירות. לכל אחת מן הדירות, חנייה פרטית. לבחירתכם מגוון דירות בנות 4, 5 ו6 חדרים, דירות גן יפהפיות ופנטאוזים מרהיבים. לכל הדירות מרפסות גדולות הצופות אל הפארק. המפרט העשיר ורמת האבזור הגבוהה כוללים בין השאר ריצוף גרנית פורצלן, תריס חשמלי בסלון, מטבח איכותי עם משטח אבן קיסר ועוד ועוד. הפרויקט נבנה על ידי חברת אוניל בנייה מקבוצת פישמן וחברת קלוד נחמיאס, אשר בנו עשרות פרויקטים מצליחים בכל רחבי הארץ. זה הזמן להצטרף למשפחות שכבר זיהו את הפוטנציאל הטמון בתל אביבי. הזדמנות של פעם בחיים לרכוש דירת חלומות בלב תל אביב המתחדשת. תל אביבי, הפינה שלי בעיר.